אתה זורק, אבל אתה זורק לו חזק. חזק אני אשר. מעולה. חזק מאוד, יפה. תבואי עם כוח מנוע, אלוני. עוד סיבוב, עוד סיבוב, כן? נבעלת אותי לרגל את יעשה. בסדר, אל תדאג, אתה עובר, אתה עובר. גז, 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 אפ, אפ, אפ. אפ, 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 ימינה, ימינה, ימינה. יאללה, בוא תלחיד, בוא. אני נחשה. בוא תלחיד ומקסימום תזוז. תבוא תלחיד עד אליך ומקסימום אתה תזוז. עוד גז, עוד גז, אתה נופל. סל, זה נחשב סל, לא? איפה עמוד? איפה עמוד? מי זה אוהב? מה, מי שם את עמוד פה?